לו עוד משהו. יאללה, אנחנו הולכים לראות את אבא עושה את זה. חצי שעה, כן. נכון. בסדר, חצי שעה אני מגיע. הנה הבית. יאללה, נשם אותך. אבא עכשיו הולך לתקן את האמבטיה ובודקים את הבית ורמז סמי. הוא לא מתקן את הבית. טוב. שם הגנה. כן, כן. בודק כאן שם כזה הגנה, כן. רואים כזה סמי. רואים אמבטיה. יאללה, אתה הולך לשם. רואה נוף, הנה חד השמיים. שם תמונה של הנוף עכשיו. רואה, שם תמונה. רואה, פה. שפנים אותו די. איך הם משקפים? איך הם נשכה? זה כל הנוף. זה נוף ככה. רגע, בסדר. עבר להם מראש לזיכרון. מה אופנים? סבוב לך כמה. אתה רוצה את התמונה. 1, 2, 3. Obstante. מה? מה העניינים? בסדר גמור. עכשיו אני מבין על הצינורות האלה, צינורות חשובים, אתה רואה אותם? כל הזמן דורכים עליהם.
הספר. נראים אותם. קשור אותם פה קודם כל עם הזיכונים. הכל טוב? ברור. למה לא? כי אתה חושש. כי חשבתי שתיפול זאת הסיבה. אני מוריד, אני רוצה להוריד מהצינורות האלה את העומס. מתחילים לפגוע בהם, אני כבר רואה פצעים על הצנרת. כל פעם עוברים ופורקים על זה. עכשיו תראה מה אבא שלך עושה. הבנת מה אני הולך לעשות או לא? כן. עושה ככה. יש פה איזה כמה שכבות. אולי יש קרטון. למה יש כאלה רעיון? אני עושה קרטון פה. אולי יש עוד אפשרות, או קרש או קרטון. קרטון הכי טוב, קרטון זה עליו מה? זה קרטון. יופי מאוד. אתה מבין מה אני עושה או לא? כן. אם יקטעו את הצינור, תעשו נזל. תעשו קבלה. שים ככה, אתה רואה מה אני אעשה? שים לו גם בעלונים שיגיעים עליו. יש לו ככה בעלון. למה עשו את החורים האלו? שתי החורים האלו שם. המדרגות. זה היו פה חלונות. איזה חלונות כאלו? בזכוכית? כן, ברור. מתי עשו את הזכוכית שם? מה? מתי עשו את הזכוכית? עד סוף החודש. טוב או לא טוב? כן. ואת החלונות ואת האורות ואת הדלתות? מה? מה עם החלונות והאורות והדלתות? לא יודע. מה עם התאורה, האורות והדלתות אני שואל? מה? תאורה, אורות ודלתות. אל תדאג, נגיע גם לזה. מתי? אבל נגיע. מתי? יהיה בסדר, אל תדאג. איך אני תופס את זה? שמי שעולה לא קורא את זה. אפשר להגן עליהם ככה. רגע.
אני יודע. תתייחס הסיכון על זה. סיכון על זה. צריך ללכת עוד מעט לסבתא וסבא. נו אז שכל אחד ייסע ברכבו הפרטי. ברכבו הפרטי אתה אומר? כן, אתה ואמא. אני רוצה כי זה הכי טוב, אתה יודע, אין רעש. אתה יודע, גם זה... לי זה עושה יותר טוב כזה. שאחד ייסע בלוך איתך ואחד עם אמא אחרי בחזור. אחד על אחד כזה. לא יודע אם זה יתקיים אבל אולי... איך הרעיון כפיר? זה גמור, כן רואים. מה אתה אומר? כן, זה גמור. אתה רואה מה אני עושה? כן, גורצות. אני רואה. אחרי זה מה נעשה בסוף? בסוף אני אחתוך אותם, את האזיקונים, שיבוא האיש שיש. אני רואה פה פשוט הולכים פה כמו חיות. אחרי זה. מחר בבוקר נראה לי להתחיל לעשות מדיטציות. מי? לא, נראה לי להתחיל לעשות מדיטציות גם היום בערב כזה, מחר בבוקר גם, כל בוקר אני אעשה. לא, ככה אני מדמיין לעצמי, למה אולי אני יותר מרוכז עם המדיטציות, זה יותר עוזר לריכוז. נכון? אוקיי. ככה ליאור אמר שאתה לא יותר מרוכז עם המדיטציה מאשר שאתה לא עושה. נכון, ברור, דיברנו על זה, לא? טוב, בסדר, אבל אני... פלצקוז. כן, אבל אתה יודע, אני עשיתי אתמול מדיטציה, אז אני גם, אתה יודע, מתחיל כזה לעשות בשבוע כזה מדיטציות. אתה יודע, כזה, אני ממש שאני למדתי כזה. לא יודע, אתמול בערב עשיתי מדיטציות. וואלה. ואז אני... לא יודע, אני אעשה מדיטציות, לא יודע, כל בוקר כזה. באמת. עשיתי אתמול באמבטיה. יפה. פה כבר יהיו לא לעלות פה. נכון? זה נראה בסדר בינתיים? בסדר. טוב. יאללה, נראה לי שהיה לי עוד משהו, כן, היה לי עוד... בואו נלך להסתכל על הלחץ מים. לא מנה. טוב, יש כמה עכשיו.
4 בר. טוב, בוא אתה תפוח. אתה התפוח של אבא, מה תפוח? מה תפוחים? יאללה, זה שלך? קח אדוני. אני חושב, אולי יש לי רעיון עוד יותר טוב. יש לי אולי רעיון עוד יותר טוב, אתה יודע? כן. מה? בן דוד של טלי. קופי. מה? מה? מה אתה אומר? קרש? או לא? בוא נחשוב. לא קרש. לא, אתה יודע. לא יודע, לך שם. איפה קרש? במדרגות? כן. בסדר. שם ככה? אוי, זוז רגע. נצא רגע. היינו מורידים ממנו את זה. בבקשה. אבל תקפיר. עושים ככה. קונים ואז זהו, זה יחזיק סופר. איפה ה... זוז רגע. Posto al liscio. נראה לי שיורד ונעשה את הכף האלו, לא, שתקשור את כל הקרש כזה, תיקח את אלו, תחבר את שני אלו ותחבר כזה, תעשה לו חוט כזה בקרש. לא, כן, לא, אני יודע. תופס אותו פה. הבנת מה אני עושה או לא? כן. הוא לא יזוז גם. כן, כן. הבנת? לא, יכול לתמוך פה. אני מבין. כן, אני יודע, כן. שיבוא לתמוך פה, לא לתמוך על עצמנו.
יפה, זה כאילו דרך הברזל. חדש. כן, כן, אני יודע. יש פה רשת שיש לה כוח. זה היכולת לספור משקל. איך זה? יפה. אהבת או לא? טוב, טוב, כן. מי שעולה, זהו. אבא בנה פה מקטן, ראית? תגיד איזה מילה. מה שרואים, זה מי שעולה, כל מיני עולים, עולה רגל הבית, משהו, זה ששמו לו פול כזה, שמו קרש כזה, עם איזשהו משהו כזה, בתחום כזה, ובשביל חסות לדעת כזה, אפשר כזה לבדוק שלא ידרכו ויעשו שיעלה ככה. את הדברים, כן, שיעלה בזהירות כזה. עכשיו, מה? צפייה לכרמיאל. דור צפייה, בניין אשכולות. בניין העירייה, אזור הפארקים, פארק משפחה פארק גליל. גבעת מקוש, אשחר, נחמנים. תל גבעה, יער קובי. זה הנוף הכי טוב. זה התמונה הכי טובה. כרגע נוססים את השחר. כפייה. כל פעם שאתה מצלם תעמוד, כאילו הקצב שאתה מזיז, תחשוב שאנשים מסתכלים על זה. אני יודע, כן. אני יודע. שלא יהיה ככה. כתבה לשלו. זה... טוב. צריך הרבה מקווה שם. טוב. תגידי כפיר, אתה ראית כאן במשקפת את כל הערים מסביב? שנייה רק רגע, אני מצלם אותך. משקפת כן. סטנד? יש לי משקפת ויש לי סטנד. מה אין לו? הקנה כזאת עם קנה טלסקופ. כן. אבל לא בעיה לבוא, אני צריך לבוא. אל תיתן לו הצעות, הוא כל כך... וואי, יום שני, נוסעים לזה, לנגר. טוב, בסדר. אין, אני אומרת לך מראש. אז מה הבעיה? ניסן, אגב. לא, כי אחרי זה הילדים, הוא חוזר מהחדר כושר, אנחנו לא יכולים להישאר עד מאוחר, כמה זמן יהיה אצלו? כן, אבל מה זה יהיה? תהיה עד 7 שם. לא, מאוחר. מה, אז אני אגיד לו, ב4 שנגיד. לא. לא, אז מה כן? אז לא.
קודם אני צריכה להרגיש טוב, אם אני חולה אני לא הולכת לשום דבר. גברת, תקשיבי, לא יהיה לך, אין בעיה, לא יהיה לך מטבח. אז אני לא יכולה, אני לא אצא חולה לשם, ביום שלישי אני צריכה לעבודה, ועוד פעם אני חולה, צביקה, די. לא, היום שני אני צריכה...